ב-TX Media אנחנו מכוונים למטרה אחת: להניע את המסרים שלך. ישנם סוגים רבים של שילוט חוצות: בילבורדס, שילוט קירות, תחנות אוטובוס, שילוט אוטובוסים, מוניות שירות ואפילו על ספסלים. כולם שם בחוץ ברגע זה. אז למה דווקא ב-TX Media? פשוט, כי ב-TX Media אי אפשר לפספס את המסר שלך. לפי מחקר של Outdoors Advertising Association of America, כ-95% מהולכי הרגל והנהגים נחשפים באופן ישיר לשילוט על המוניות, לעומת 70% בלבד לבילבורדס. עוד מראה המחקר כי המפרסמים בארצות הברית מדווחים על עלייה של 54% במחירות בעקבות קמפיין פרסום על בילבורדס. באותו קמפיין שהופיע על מוניות מדווחים המפרסמים על עלייה של 105% במחירות בעקבות הפרסום. אצלנו המסר שלך נמצא בגובה העיניים של האדם ברחוב, בתנועה מתמדת, 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. גם כשהשמש שוקעת, המסר שלך ממשיך לעבוד. ב-TX Media המסר שלך בכל מקום, בכל רגע נתון, עם רייטינג יותר גבוה ממונית הכסף. אם אתה רוצה לקחת את המסר שלך לנסיעת ספיישל, הגעת למקום הנכון. TX Media, מניעים את המסר שלך.